כמה מקומם לשמוע רבנים, רבנים שדי מפורסמים בקהילה החרדית, כמו הרב דוב לנדאו, שמצהירים שבני ישיבות לא צריכים להתגייס, כי התורה מגינה עליהם, ובעצם מחליפים שהחיילים הם לא המגינים, אלא המוגנים, והחרדים שהם שומרי התורה, הם המגינים. כל כך מכעיס אותי. אני זוכר במלחמת לבנון השנייה, שמתו 5 צנחנים, ובאותו יום מת אחד מהרבנים של הקהילה שלנו, וליווינו אותו ביום קבורתו, ותוך כדי ההליכה אני שואל את אחד מראשי הישיבות שם, איפה הוא מצטער יותר, עם 5 צנחנים הצעירים שמתו, או הרב הזקן שמת בשיבה טובה? הסתכל עליו ואמר לי, מה השאלה? ברור, הצנחנים לא שמרו שבת. ובגלל שהם לא שמרו שבת, בעצם טוב שהם מתו מוקדם, כי ככה יש פחות עבירות בעולם, ואז זה יותר ככה טוב לעולם. אבל הרב ששמר מצוות, בעצם כל יום שפחות יש מצוות בעולם, זה לא טוב לעולם. ואני, זה היה בשלב של הבדיקה שלי, ואני פתאום צנחה עליי איזה סוג של הערה והכרה, חוויה, ממש חוויה, שוואו, כמה בזויים החרדים שלומדים את השור שנגח את הפרה והעוברה יצא בצידה, האם חייב חצי נזק או חלור, נזק שלם, ומה דין פרה אדומה שצמח לה שערה לבנה בזנב ויום למחרת שערה לבנה באוזן, האם היא עדיין קשרה להיות פרה אדומה או לא? ובזה הם סוברים שמקיימים תורה ומצוות ומגנים על ישראל. פשוט אני אמרתי, זה שפלות, ביזוי, חוסר הגינות וחוסר יושר. הנה בואו תשמעו את דברי הרב דוב לנדאו, שברוב חוצפה, חוסר הגינות, חוסר יושר, אומר לאלוף צה"ל את הדבר הבא. אבל אני רוצה שותפות. יש, אוי ואבוי שותפות, הם המגינים, אתה המוגן, לא המגין. עכשיו אני, אחרי שראיתם גם את דברי הבלע, היוהרה וחוסר היושר, הצביעות, וכמעט הייתי קורא לזה נוכלות של הרב דוב לנדאו, אני רוצה להראות לכם שפרופסור לייבוביץ' בספרו יהדות, עם יהודי ומדינת ישראל, שמתעסק בענייני מדינת ישראל והיחס שלה עם הדת, שהוא פרופסור היה באוניברסיטה העברית, בעל חובש כיפה שחורה, אורתודוקס, מדקדק בהלכה, אבל לפחות היה לו יושר והגינות לומר את הדברים הבאים. שימו לב שהיחסים האלה עם החרדים שלא מתגייסים, זה עוד מימי מלחמת העצמאות. ואני רוצה להקריא את הדברים שלו כי הם כל כך רלוונטיים. זה בעמוד 211. בעצם ימי הקרבות על ירושלים, עמדו לומדי התורה, כלומר זו מלחמת העצמאות, עמדו לומדי התורה בכל תוקף על זכותם לא להיות מגויסים ולא להשתתף בקרבות, ואף השיגו את מבוקשם מידי מנהלת העם ועל ידי הממשלה הזמנית, כלומר הממשלה הזמנית שעדיין לא היו בחירות. ואז הוא אומר שרבים מבני הישיבות ובידם תעודות המשחררות אותה מן הגיוס ומן המלחמה בתורת בני ישיבה. מלחמת העצמאות שהיינו קומץ נגד מדינות ערב ונגד הערבים פה בישראל. פשוט לא יאומן. והם שחררו את עצמם בתורת בני ישיבה. שחרור זה חל אפילו על תפקידי שמירה בתוך העיר. שחררו אותם גם על שמירה בתוך העיר ירושלים. למה? באיזה טענה? רבנן לא צריכים נתירו אותה. חכמים ותלמידי חכמים לא צריכים שמירה, כי מי שומר עליהם התורה, זה הטענה שלהם אז. והממשלה הזמנית, בן גוריון, התיר להם את זה. כל כך מכעיס אותי איך שהחילונים נופלים בפח, בשטויות ובשקרים של הרבנים. אולם, אומר פרופסור לייבוביץ', כשנפלו פגזי הליגיון בחוצות ירושלים ובבתיה,
הוכחה הנמקה זו שרבנן לא צריכים נטירות, שחכמים לא צריכים שמירה, הוכחה הנמקה זו כצביעות וכאמתלת השתמטות גרדה. מרנן ורבנן לא הסתפקו, לא דרשו קביעת כתובת בדירותיהם, פה הוא לועג להם, ליבוביץ' לועג לרבנים, הם לא שמו שלט על הדלת שלהם, כאן גר תלמיד חכם, הכניסה לפגזים אסורה. הם לא שמו, מה הם עשו במקום זה? אלא ירדו למקלטים ככל האדיוטות. והם הוסיפו בכל זאת להשתמט ולדרוש שיהודים אחרים יילחמו למענם ויגנו עליהם. והרב דוב לנדאו החרה, החזיק בנבזות, ועוד טוען שהוא המגן והחיילים הם המוגנים. מלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.